ברך אותי, היום אומרים לו. היום אומר לו, אוי לירן. לא, דין, אני לא יכול לברך. למה? הוא אומר, אתה רוצה שיברכו אותך? אתה רוצה ברכה? מה חסר לך? אומר הבן שלי, הבן שלי במצב נפל על הראש. אתמול בלילה נפל על הראש, הרופאים אמרו שאם לא ינס, יהיה לו כמה שעות, הוא לא ישרוד. הרב יואל אמר לו, אני יכול לברך אותך, אני לא בטוח שזה יעזור. אתה רוצה שבטוח זה יעזור? כן. הוא אומר, תלך על הבוקר לבית הכנסת. ושאנשים בבוקר בית הכנסת מורידים את השרבול שלהם, והולכים להניח תפילין כמו כל יהודי בבוקר, אז תחפש למי יש מספר על היד. אמר לו, ואם מצאת למישהו מספר על היד, גש אליו, תגיד לו, ברך הילד, תברך אותי. תן לו את השם של הילד, תגיד לו שיברך. אמר לו, למה? אמר לו, שאלת אותי, ביקשת ממני? תתיך עצה. מספר הרב מסתמר, האיש הזה הלך יום, יומיים, שלוש, לא מוצא מישהו עם קעקוע של מספר. אמר לו, טוב, הילד הזה בינתיים בנס נשאר, הרופאים אומרים, נס שהוא בכלל חי, ברך אותי. אמר לו, אני אברך, זה לא בטוח יעזור. אמר לו, תמסור נפש, תתפלל שתמצא, לך. לך, אתה לא תצטער, לך. אותו איש יצא באותו לילה, בבוקר לא ישן, בבוקר הלך בית כנסת, בית כנסת. מגיע לתפילת שחרית, פתאום הוא רואה שמי, אמר לו, תסתכל רק על זקנים. הוא רואה שזקן עם קרקוע על היד, מספרים 4882 שבא. אמר לו, סליחה, צדיק, אתה יכול לברך אותי? אמר לו, אני אברך אותך? מי אני שיברך אותך? אומר לו, הרב מסתמר אמר, אם אני אמצא מישהו עם מספר על היד, שיברך אותי. אני אדם פשוט. אמר לו, הרב מסתמר אמר, אומר, אם הרב יואל אמר, אני אברך. מה לברך? אומר, את הבן שלי שיצא בכלל סכנה, ויחזור לחיים טובים, לשלום ורפואה שלמה. מה השם? אמר לו, משה בן דוד. אמר לו, מי שברך אותנו, אברהם, יצחק ויעקב, יברך את משה בן דוד, לכל הברכות שבתורה, רפואה וחיים, אמן. תודה, נשק אותו, ארור עם הקרקוע, לא הבין. חזר לרב מסתמר. אמר לו, רבנו, מצאתי אותו, הוא בירך אותי. אמר לו, יופי, לך לבית חולים, קח את הילד הביתה. רבנו, מה? שאלת? לך הביתה, בית חולים, קח את הילד הביתה, הוא בריא זה. הגיע לבית חולים, פותח את הדלת של הבית חולים, פותח את זה, פותח את זה, מגיע. הילד אומר לו, אבא. שיקות, חיבוקים, לקח את הילד הביתה, בדרך הביתה נכנס לרב מסתמר. אומר לו, רב, זה הילד! נו, ברוך השם, אמרתי לך, קח אותו הביתה. אומר לו, רבנו, תגיד לי איזה שם קודש, מה עשית? מה היה המהלך? אומר לו, לא עשיתי כלום. לא, רבנו, די, מה עשית? אמר לו, בי, נשבעתי כלום. אמר לו, אז איך? אמר לו, תדע לך. אתה קיבלת ברכה מיהודי, לא פשוט. אמר לו, מה יש ביהודי הזה? אמר לו, אין ביהודי הזה כלום. אבל יהודי שעבר שואה, ועדיין בבוקר אומר לקדוש ברוך הוא שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד עם תפילין, זה יהודי הכי גדול שיש בעולם. והברכה שלו יותר מכל הברכות של כולם. הוא עבר שואה, והוא עדיין מתפלל, והוא עדיין עם תפילין על הקעקוע של המספר. אחד כזה שחי בכזו אמונה, זה הברכה שלו יותר גדולה משל כל הרבנים בעולם. אבל אתם יודעים מה השאלה? שאל אותו, המשמש שלו, יש לו עוזר לרב מסתמר. אמר לו, רבנו, גם אתה עברת בשואה. למה אתה לא בירכת אותו? הוא אומר, כי אני הרב מסתמר. אם הייתי מברך אותו, הוא לא היה מבין כמה הגדולה של מי שעבר, והוא קטן, הוא גדול. לכן שלחתי אותו למי שעבר, והוא לא רב.